תוכנית המקור מבוססת על זיכרונות שווא שזוהמו במשך 10 שנים על ידי גורמים שונים, ומביאה תמונה מעוותת וחד צדדית שאין לה שום קשר למציאות. מחקר של מכון ויצמן למדע מראה כי די במעט לחץ חברתי כדי לשנות זיכרון אמיתי לזיכרון שווא. את נכנסת פנימה לתוך בית שבו מכים ילדים. פעם ראשונה שאת רואה שמכים ילדים, למה את לא קמה והולכת? אומרת, איזה מין מקום זה? אני לא זוכרת את הפעם הראשונה. זה לפני החתונה או אחרי החתונה? אני לא זוכרת להגיד לך. שמחה כהן מגיעה לבית משפחת אמבש בגיל 23, ו-18 שנה לאחר מכן היא לא זוכרת אם ראתה אלימות כשהגיעה לבית. מתי פעם ראשונה שמחה מרביצה לך? האם זה לפני שהיא מתחתנת איתו? אני חושב שכן. אבל אני לא סגור על זה. על כל פנים, אני הייתי בן 12, אז זה חייב להיות באותו דווח. נפתלי אמבש היה בן 12 כששמחה הגיע לבית, ו-18 שנה לאחר מכן, הוא לא זוכר אם היא הייתה אלימה כלפיו כשהגיע. קרה שם משהו מסביב שמחה, אני לא יודע איך היא נהפכה להיות העילה של הבית. היא המלכה, אם אבא הולך להתחתן איתה, הולך לבוא המשיח. אביעד היה רק בן 3 כששמחה הגיע לבית, ו-18 שנה לאחר מכן הוא מספר על אותה תקופה כאילו זוכר מה היה. אני זוכר ששמעתי כזה, את הבאת לי ידה פגומה, היה כתם שחור על הילדה שלה. אביעד היה רק בן 4.5 כשתחלת נולדה, אבל 16 שנה לאחר מכן הוא בטוח שהוא זוכר מה שמע באותו יום שתחלת נולדה. I'm a psychological scientist. I study memory. I've studied memory for decades. I don't study when people forget. I study the opposite, when they remember. When they remember things that didn't happen or remember things that were different from the way they really were. I study false memories. In one project in the United States, information has been gathered on 300 innocent people, 300 defendants who were convicted of crimes they didn't do. They spent 10, 20, 30 years in prison for these crimes, and now DNA testing has proven that they're actually innocent. And when those cases have been analyzed, 3/4 of them are due to faulty memory, faulty eyewitness memory. Many people believe that memory works like a recording device. You just record the information, then you call it up and play it back when you want to answer questions or identify images. But decades of work in psychology has shown that this just isn't true. Our memories are constructive. They're reconstructive. Memory works a little bit more like a Wikipedia page. You can go in there and change it, but so can other people. And so what these studies are showing is that when you feed people misinformation about some experience that they may have had, you can distort or contaminate or change their memory. בית המשפט העליון אמר, מדובר פה במקרה מזעזע, מסכת של טוב ובוא, שחור לגבי לבן. אני, אחים שלי, צריך להתעמת עם השאלות האלו ולהגיד, לא, זה היה, האמת שלו. זה כן היה. I was wondering, where do these bizarre memories come from? And what I found is that most of these situations involved some particular form of psychotherapy. הרווחה באותה תקופה יצרו איתי קשר ואמרו לי, או שאני יצרתי איתם שאני רוצה לראות את אחים שלי, הם אמרו לי רק בתנאי אחד, שתחיל לטיפול פסיכולוגי. באותו רגע שולחים אותי ישר לבית חולים פסיכיאטרי. על הפנים, 3 שבועות מאוד מאוד קשים שלי. Well, out there in the real world, misinformation is everywhere. We get misinformation not only if we're questioned in a leading way, but if we talk to other witnesses who might consciously or inadvertently feed us some erroneous information, or if we see media coverage about some event we might have experienced. All of these provide the opportunity for this kind of contamination of our memory. וסיפרתי לאחים שלי את הכל, מה שאני עברתי, אף אחד לא האמין. מתי נופל לך הסימון? אחותי התקשרה אליי בוכה וסיפרה לי סיפור אינטימי ממש. פשוט בכיתי, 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 בכיתי. מתי נופל לך הסימון על אבא שלך?
כשישבתי עם אחותי בבית, ואז התחלנו לדבר, היא מספרת לי מה היא חוותה עם אבא שלי, ואני מספרת לה מה אני, ופתאום התמונה מתבהרת לי. ואני באותו רגע כל המוח שלי התהפך עליו. מאז לא דיברתי איתו? לא. שלום חיה! מה את רוצה להגיד לאבא? Love you Israel! We love Israel! We love Daniel Ambash! מה לא יחריה נשמה? לא שמעתי. אבא שלי לא עשה כלום. לא מגיע לו לשבת בכלא. תגיד שוב? לא מגיע לו לשבת בכלא. למה? כי הוא לא עשה כלום. תגיד. שאני אוהב אותו. ו? ואני אתגעגע עליו, ושיבוא לפה. שיבוא לפה? היום. ומה יעשה שיגיע לפה? ייתן לי חיבוק. ו? ייקח אותי לשם. ייקח אותי לבית. If I've learned anything from these decades of working on these problems, it's this. Just because somebody tells you something and they say it with confidence, just because they say it with lots of detail, just because they express emotion when they say it, it doesn't mean that it really happened. We can't reliably distinguish true memories from false memories. We need independent corroboration. But meanwhile, we should all keep in mind, we do well to, that memory, like liberty, is a fragile thing.